בוקר טוב. היום יום שלישי, 15 בחודש יוני 2010, ואנחנו בראיון המשך בביתו של אלישע רועי, רחוב יעקב מרידור 23, שכונת תל ברוך צפון. אנחנו בטרם נמשיך באופן כרונולוגי את סיפור חייך משאתה מגיע ליחידה מודיעין 5, אני רוצה ברשותך לחזור על נושא שדילגנו עליו ועלה על הפרק, וזה סיפורה של ברברה פרופר, שאתה הכרת אותה היטב. אני מבקש לספר על ברברה, את הפרטים הביוגרפיים שאתה יכול לספר עליה, וגם מה קרה בסוף, בבקשה. בסוף היא נהרגה. אז את זה תספר כשיגיע לשלב הזה. זה היה הסוף. הסוף העצוב. תראה, את ברברה אני הכרתי כשהייתי ביחידה 131 בחיל מודיעין, ואני מדבר סוף שנות ה-50, או אמצע שנות ה-50, והיא עבדה תחילת שנות ה-50. אמרת שב-51 נתת לה ספר. נכון. אז זה לא סוף שנות ה-50, הכרת אותה עוד קודם. כן, כן. תחילת שנות ה-50. טוב, יש לי תאריכים מתויקים, אבל זה לא משנה. ברברה הייתה עולה חדשה. זאת אומרת, היא לא הייתה עולה חדשה, היא חזרה לארץ משוויצריה, שהיא למדה שם באוניברסיטה. בבית הספר לתרגומים, אני לא זוכר אם זה היה בז'נבה או ב... אני חושב שלא בז'נבה, לא חשוב. והמוצא שלה הוא מאוד מעניין. אבא שלה, דוקטור אמנואל פרופר, היה יהודי מפורסם בירושלים. במלחמת השחרור הוא היה מנהל בית החולים משגב לדח בעיר העתיקה. הבית שלהם ברחוב הנביאים קיים עד היום, ויש שם אפילו שלט דוקטור אמנואל פרופר. הוא היה ציוני בשוויצריה, שגדל והתחנך בשוויצריה, גמר רפואה בשוויצריה, והחליט לעלות לארץ ישראל, ועלה לארץ ישראל בסוף שנות ה-20. הוא היה נשוי לאישה שוויצרית, לא יהודיה, שהתגיירה כדי לעלות איתו לארץ. והוא התחתן בשוויצריה, אבל הגיור השוויצרי לא היה מוכר פה על ידי הגיור של החבר'ה בארץ, ומכיוון שהוא היה גם רופא מתנדב שעזר לעדה החרדית, אז הוא היה צריך לעבור, היא הייתה צריכה לעבור גיור כהלכה. והמנהיג של העדה החרדית עשה לו את הגיור. למה אני מספר את הסיפור הזה? מי זה היה? בלוי? הרב בלוי. הרב בלוי. עד כמה שאני זוכר, זה היה הרב בלוי. כן. למה אני מספר את הסיפור הזה? אני נותן לך רקע. אחרי שהיא נהרגה, החלטנו, זה כשהייתה בשדה בוקר, היא הייתה בחופשה לא תשלום, אבל הסתבר שאי אפשר לקבור אותה קבורה צבאית, ואז ההורים ביקשו לקבור אותה בהר המנוחות בירושלים. אני טיפלתי בכל הסידורים, ואז הסתבר לי, היה אז בחבר קדישה בירושלים אחד בר זכאי, קראו לו ברדקי, והוא אמר לי לא, האמא גויה, היא גויה, לא תיגבר בקבר ישראל. אמרתי, מה זה, לא, זה בקיצור, לא ידעתי מה לעשות. יצחק נבון היה אז במשרד החינוך, אני הייתי איתו ביחסים קרובים, אמרתי לו, לא, איזק, מה אני עושה?
הוא אומר, אני אתן לך אחד ישראל ליפל, הוא יעזור לך. צלצלתי לישראל ליפל, והיה, הלכנו לבר זכאי, הוא אומר, לא בא בחשבון. אז אני אומר לו, אבל היא התגיירה. הוא אומר, אני לא מכיר בכל הגיורים האלה, אני רוצה גיור מהרב בלוי, מאושר. הוא אומר, נו, יש בעיה. אני הולך לדוקטור פרופר, ואני אומר לו, תשמע, יש לה, ופה צריכים לקבור, זה לא, יש זמן לטפל. הוא אומר, אנחנו, אין בעיה. אני אומר, למה אין בעיה? הוא אומר, אני אתן לך את התעודת נשואים שלי, שהרב שחיתן אותי זה הרב בלוי. תעודת נשואים אצלי עד היום. זה סיפורי ארץ ישראל. והיא נקברה בהר המנוחות. מעניין שבדבר שהוא נסע לשוויצריה וקיבל התקף לב וקברו אותו שם, ואשתו הייתה פה הרבה שנים בארץ לבד, אני כל הזמן עזרתי לה וטיפה, לא כלכלית אלא מורלית, ואחר כך היא עברה לשוויצריה והיא גם כן נפטרה משוויצריה, אז הם קבורים בשוויצריה והיא קבורה פה, ברברה הייתה בת מאומצת. והביא אותה לארץ, היא גדלה בארץ והתחנכה בארץ, אבל היא למדה בבתי הספר, בגלל זה שרצו לתת לה חינוך אירופאי, אז היא גדלה, היא התחנכה בבתי הספר הבריטיים בארץ, שכחתי את שם בית הספר, זה היה בית ספר, שהרבה ילדות טובות משלנו למדו שם. מסלנדאו, אבלינה דה רוטשילד? לא, זה היה יהודי. לא, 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 או בלנדאו. לנדאו, מיס לנדאו, זה היה ידוע שזה. היה לנדאו או לא, היה גם בית ספר בריטי. כן, אז זה משהו המקביל שלו כנראה. המקביל של לנדאו, המקביל של לנדאו, אתה מזכר משמעו, ושם היא למדה. והיא גמרה, ואז היא נסעה ללמוד בשוויצריה, כל דז אנטרפרנר, בית הספר לשפות, וקיבלה תואר, ואז היא חזרה, והיא שובצה בחיל המודיעין בגלל ידיעת השפות. עכשיו, בשיחות בינינו אני שאלתי אותה, למה, מה הלך לשדה בוקר? את רוצה להיות קיבוצניקית את זה? היא אמרה, תראה, אני לא גדלתי איפה שאתה גדלת. אתה גדלת בארץ ישראל האמיתית. אני גדלתי בבועה הירושלמית. אבא היה ממייסדי הרוטרי, היה בבונים החופשיים, ציוני גדול ויהודי מאוד יקר, אבל זה האווירה של ירושלים המיוחדת שהייתה מאוד קוסמופוליטית. היא אומרת, כשאני נפגשתי עם אנשים כמוך והיא נפגשה בצבא, חסר לי משהו מארץ ישראל. הדרך היחידה שאני יכול להפוך לישראלית אמיתית, זה שאני אלך לשדה בוקר. לא יודעת אם אני אשאר שם, לא יודעת מה אני אעשה, אבל אני חייבת לעבור את התקופה הזו ואת החוויה הזו. וזו הסיבה שהיא הלכה לשדה בוקר. זה פחות או יותר. כמה זמן היא הספיקה להיות בשדה בוקר כרואה? מההתחלה עד שהיא נהרגה, שנה, שנה וחצי. אתם הייתם בקשר כל הזמן הזה. קשר שוטף. אני אומר לך, אנחנו היינו בקשר שוטף, עמדנו להתחתן. מה זה נקרא עמדנו? תספר באופן מדויק. תראה, אנחנו היינו חברים קרובים. מה שקוראים באמת חברים. לכל דבר, המשפחות הכירו. אני הייתי בא לירושלים לפני שעברתי לירושלים ללמוד באוניברסיטה. הייתי גר אצלם בבית. אם הייתי, אני נוסע, אני לא גרתי יחד עם ההורים שלי. היה לי חדר ביפו במטה חיל האוויר. אם הייתי נוסע איתה להורים שלי שגרו בעין גנים על יד פתח תקווה, אז יגר אצלנו. כשאתה אומר עמדנו להתחתן, מה זה אומר מבחינת הזמן, הכרונולוגיה? הכרונולוגיה זה היה, אם היא נהרגה ב-52, בסוכות.
היינו אמורים, הסיפור הוא פשוט, אני באתי לבקר אותה בראש השנה. זה הסיפור, איך שהיא נהרגה, ואז היא לקחה אותי להראות לי איך שהיא הולכת לראות וכו', וזה לא מצא חן בעיניי. אני הייתי מורה מה שקורה בנגב, חיים קלווקוב היה חבר שלי, הייתי מסתובב הרבה בנגב. והנגב היה פרוץ אז. מסתננים, מבריחים, וזה מאוד לא נראה לי, משום שהיא הייתה מברחק גדול מדי מהנקודה שהם ישבו שם למקום שהייתה הולכת. היה מקום מאוד נחמד, מאוד רומנטי. אין ספק. וזה מאוד לא מצא חן בעיניי. באתי לחגי אבריאל, שהיה הדמות המנהיגה, אחר כך הוא עבר למשאבי שדה. ואמרתי לו, חגי, זה לא בסדר. חגי היה רב סרן בחיל מודיעין. אמרתי לו, חגי, זה לא בסדר. אתם פשוט חסרי אחריות. יש פה מבריחים, זה... יכול לקרות משהו לא נעים, בגלל העדר. רצו לשנות את העדר. זה לא... לא על רקע לאומני, מה שאומרים. פשוט רצו לשדות את העדר, ובנגב תמיד ירו. זה היה די מקובל. כולם ירו על כולם. אז זה היה בראש השנה, ומה קורה אז? זה היה בראש שנה. אנחנו, באותו ראש שנה אנחנו גם החלטנו בינינו שאנחנו נתחתן, נודיע על נישואים בסוכות. לא יום כיפור, נחכה עד אחרי יום כיפור, ואז נודיע על נישואים וניכנס לסידורים טכניים, מתי מתחתנים, מתי לא מתחתנים. ואז בין ראש השנה ליום כיפור, אני קיבלתי טלפון מאבא שלה, והוא אומר לי שהודיעו לו משדה בוקר שברברה נפצעה, והיא בבית חולים באר שבע, והוא מבקש שאני אסע איתו לבאר שבע, כי הוא קצת מתוח, הוא היה רופא. שהוא קצת מתוח, והוא לא רוצה לנסוע לבד. ואז נסעתי איתו לבית חולים, ואז הודיעו לנו שהיא לא חיה, והיינו רק צריכים לזהות את הגופה. מה קרה שם בפועל? מה שקרה שם, שעברה חבורת שודדים, ראתה את העדר, לא לקחו סיכון, ירו, שני כדורים, פגעו בה. אני חושב שהיא מתה בדרך לבית חולים. ושדדו את העדר וברחו. אחר כך שנים אנחנו חיפשנו מי זה היה, והגענו בסוף לאיזושהי... מי זה היו? מאיזה שבט? לא זוכר, יש לי... זה עד היום לא בטוח. אבל מי שעזר לנו אז בחיפושים זה עוד אבו מעמר. שייך עוד עזר לנו, ואני הכרתי אותו וחיימקה עזר לי בעניין, חיימקה לבקוב, אבל הגיעו לזה רק אחרי שנים, ואני חושב שבעצם עד היום לא יודעים בדיוק מי עשה, היו כאלה. כי אפשר היה לעקוב אחרי העדר, לעקוב אחריו. עקבו אחרי העדר, עשו את כל מה שצריך, אבל לא הגיעו בדיוק. והעניין הוא שבסוף הגיעו, אבל נדמה לי שיש לי קטע עיתונים, זה כבר היה אחרי שנים, שהביאו אותם למשפט, אבל זה לא היה בדיוק ראיות וכו'. זה, בוא נגיד, זה עובדתית, זה לא ברור עד היום מה היה. זהו, וזה היה... מעבר לכאב האישי, זה היה רצח מיותר. זה היה דבר שלא היה צריך לקרות. פשוט רשלנות או חוסר אחריות. אני לא מאשים אף אחד. אבל אני לא סולח לעצמי שהסתפקתי בזה שאמרתי, ולא עושה צעדים יותר... זהו. זה הסיפור. זה מזכיר לי סיפור... סיפור קשור לעניין שהיה ב-54, וזה פרשת מעלה הקרבים. אתה מכיר את הפרשה, מי עשה, מי ביצע, זה סיפור מאוד פטלטל. את סיפור מעלה הקרבים אני מכיר, אבל ב-54 אני לא הייתי מעורב בו. אבל זה סיפור שנגמר ב-68. אני אומר, אני לא הייתי מעורב בו, אבל
כשיצאתי מאוניברסיטה, הגעתי למודיעין 10, ומודיעין 10 הייתה מעורבת בזה. ובסופו של דבר עלו על העניין. כן, מעלה... מי זה היה, אתה זוכר? מי, זה היה, מי זה היה שביצע במעלה הקרבים? לא, אני לא זוכר. לא זוכר. טוב. אני אגיד לך, אני קח בחשבון שאני הייתי מעורב עם כל כך הרבה פרטים ופעילויות, והיה לי כלל, שהוא אגב עד היום, מה שאני לא יודע לא מזיק לי. זה נובע מהמקצוע שלי. גמרתי לטפל, אני מוחק אותו. אני לא זוכר אותו. בסדר. אז עכשיו אנחנו חוזרים לתקופה שבה אתה מגיע למודיעין 5. עד עכשיו כיסינו את כל התחנות שלך עד מודיעין 5. בוא תספר על מודיעין 5, על השירות שלך במודיעין 5. תראה, בוא נתחיל מזה של מודיעין 5 לא רציתי ללכת. מה, במה עסקה היחידה? במה עסקה היחידה? היום זה חצב. זה עשתה, זה הייתה סוכנות לאיסוף ממקורות גלויים. ואני אז גמרתי את העבודה בתור סגן של רחביה בקרמח איסוף. הוא היה, אבל זה היה אז ענף איסוף. ואני הייתי סגנו. ואני רציתי ללכת למודיעין פיקוד. כי ראיתי שאני ממשיך בצהל, ואני חייב לעבור את השלב הזה, ולא להיות בתוך המעגל הצער של חיל המודיעין. רציתי להישאר בחיל מודיעין, ורציתי ללכת להיות עין קמן, ואחר כך לעבור יותר לצד הצהלי היותר פתוח, למודיעין השדה, והיו לגבי תוכניות אחרות. והיה שם קטע שאני כמעט עזבתי את החיל. פאטי, שהיה ראש אמ"ן, עיכב את המינוי שלי לרב סרן. אני הייתי סרן 8 שנים. הוא עיכב את המינוי שלי כל פעם באמתלות שונות. הוא אמר, הוא לא עבר קורס קמ"נים מתקדם, והוא לא עבר קורס מ"פ. אמרתי, עד מחר אני הולך לקורס. הוא אומר, לא, מה, למדת 3 שנים. והייתי חתום, הייתי חסר אונים, עד שיום אחד החלטתי שאני גומר עם חיל מודיעין, הלכתי אל דדו, היה אז מפקד חטיבה 7. דדו היה חבר טוב שלי מהאוניברסיטה, למרות זה שהוא היה סגן אלוף ואני הייתי קפיטן. אמרתי לו, דדו, אני רוצה לעבור לשריון, נשבר לי עם חיל מודיעין. הוא אומר, אתה כבר מבוגר, תלך על השריון, אתה צריך לעבור קורס מ"פ עם שריון ולבנות. אמרתי, עזוב אותי, לא אכפת לי. אני חתום לשירות ארוך, אני אלך, אני אעשה מה שצריך. לא מפחד. הוא אומר, אתה יודע מה, תגיד מתי. ואני דואג שאתה עובר אליי לחטיבה, וישר אני שואל לך לקורס מ"פ עם שריון, ונעשה לך שריונר. באתי לרחביה ואמרתי, רחביה, זהו. אם אני לא הולך למודיעין פיקוד, אני עובר, הולך לחיל שריון. אומר לי, מה, אתה השתגעת? מה פתאום? לא, לחיל שריון, זה, הוא לא הסכים. אמרתי לו, נשבר לי מהתרגילים של יעקב חפץ ופאטי. פאטי לא אהב אותי כי הייתי מוגדר מהאנשים של בנימין גיבלי. הוא אמר, לחבורה הזו של בנימין גיבלי, וקישר אותי 131, והעסק הביש, למרות זה שאני לא הייתי מעורב בכלל, זה היה אחריי. אז חביה בא אליו ואמר לו, תשמע, אנחנו מאבדים את האיש. הוא מיועד אצלי ללכת למודיעין 5. לא נתנו לו ללכת לפיקוד, אתה לא מקדם אותו, אי אפשר. ואז אתה תאמין, תוך שבוע ימים קיבלתי רב סרן. ממש ככה זה היה. ואמרו, אבל עכשיו, לך תשפר את הערבית שלך באולפן לערבית, ואחרי זה אתה מקבל את מודיעין 5. יש שם הרבה מה לעשות,
ואתה מקבל את זה. אחרת, לא הייתה לי ברירה. לא בדיוק רציתי, אבל in between, אז אמרתי, עברתי קורס מפאים, ו-in between עברתי עוד קורס. איזה? קורס כמה אני מתקדם. אבל זה, כל פעם דחקתי קורסים, הייתי משחיל קורס שלא יבלבלו לי את המוח. במהלך התפקיד שלך כמודיעין 5 או לפני שקיבלת את זה? לא, מודיעין 5 לא הלכתי לשום קורס. הייתי עסוק. אז אני לא מצליח להבין איפה, מה זה in between? Between what? באיסוף. כשהיית באיסוף יצאת, יצאת לקורסים, אוקיי. תראה, עם מודיעין 10 ועם האיסוף לא היה לי בעיות. זה היה בתוך הזה, אז הייתי יוצא לקורס. תראה, הקורסים אז לא היו 5 חודשים. בין 4 שבועות ל-5 שבועות. זה היה, אתה הולך, עושה קורס מהר. האולפן לערבית היה 6 חודשים. עכשיו, באולפן לערבית, באולפן לערבית, היו מחתימו לך לשנתיים. מי שהלך לאולפן, החתימו אותו לשנתיים. אותי שכחו להחתים ואני שתקתי. כי הייתי חתום כבר ממקודם. אבל, ואיך אומרים, הלכתי למודיעין 5 בפקודה. לא רציתי. אבל כדרכי, אם אני החלטתי, אם קיבלתי וזה, להשתחרר לא יכולתי, אז השתדלתי לעשות את העבודה עד כמה שניתן טוב, ועשיתי בעצם, אז ביחידה עשיתי, בוא נאמר, 3 או 4 דברים חשובים. אחד, שאני חושב שהיה חשוב מאוד כדי שזה יבטיח שיהיה לנו אנשים טובים יודעי השפה הערבית, קריאה, כתיבה והאזנה. נתתי לכל אלה שהיו עובדים אזרחיים וגם אלה שהיו במדים מעמד ותנאים של עיתונאים. וזה יבטיח את האינטרס שלהם להישאר לתקופה ארוכה ולא לחפש פרנסות אחרות. מה זה, מה המשמעות של הדבר הזה, מעמד של עיתונאי? זה שיפור תנאים. שיפור תנאים. אני לא נכנס, זה היה די קשה. מצאו את הדרך הפורמלית שנתנו להם תנאים כאלה, שתנו להם כמו מקובל עיתונאים. ועל איזה בסיס עשיתי את זה? זה היה הרעיון שלי, זה לא הדבר הראשון שעשיתי, אמרתי, זה אחד הדברים החשובים שעשיתי. מודיעין 5 הייתה גם ספק ידיעות לכל המדיה בארץ. ממקורות ערביים, קראו זה עיתים מזרח, היה סוכנות עיתים, עיתונות ישראלית מאוחדת, וככזו, הפכו את מודיעין 5 לעיתים מזרח, לא רצו להגיד שזה מודיעין, זאת אומרת, לצורך העניין הזה, וידיעות שלא היה להם זה, אנחנו היינו מספקים להם באופן קבוע ידיעות, תחת הכותרת עיתים מזרח. וזה היה הבסיס שעליו אמרתי, מגיע לאנשים. לא ייתכן שעל העבודה שלהם הם יחיו, מגיע להם כל כתב לענייני ערבים מושתן, שעושה 10% מהעבודה, אולי עושה את הפרשנות על העבודה שלהם. עכשיו אני גם הייתי חבר הנהלת עיתים, בתוקף תפקידי. אז הכרתי את נוח מוזס ואת כל החבר'ה שהיו אז, והם עזרו לי בלובינג בעניין הזה, בדרגים, וזה הדבר הראשון. הדבר השני, הכנסתי את הטלוויזיה. אז התחילו עם טלוויזיה בארץ, עוד לא הייתה טלוויזיה בארץ, אבל הייתה טלוויזיה בעולם. ואני הכנסתי את הטלוויזיה, ואחד דברים שזה חסך לנו בין היתר, אנחנו בתקופת מודיעין 10, היינו שולחים סוכנים עם מצלמות למצעדים בדמשק, בעמאן, בקהיר,
לצלם מה מציגים במצעד, איזה כלי נשק, איזה זה, לא הייתה דרך אחרת. באתי ואמרתי, חבר'ה, יש טלוויזיה בעולם. צריכים להכניס טלוויזיה למודיעין 5. לא היה כסף, צהל היה אני, מה, טלוויזיה, זה, מה, פנטזיונר. אמרתי, רבותיי, טלוויזיה זה דבר חשוב. זה, אנחנו סוכנות איסוף גלוי. והכנסנו את הטלוויזיה. ותכף אני אספר לך מה נתנה הטלוויזיה ובאיזה מקרה שהיה. הדבר השלישי, לא יודע, אמרתי לך שמודיעין 10 כתבתי מסמך על נושא חקירת שבויים. ואז כשהלכתי למודיעין 5, שזה היה באחריות מודיעין 5, אמר לי, רחביה, אתה זוכר את הנייר שכתבת? כך תתחיל לטפל בזה. ומה שאני בעצם עשיתי, עשיתי רפורמה בנושא, לא מהפכות, ובחינת התורה על סמך הלקחים של מבצע קדש, שאני לא הייתי מעורב בהם, אני רק נתקלתי בהם. וזה התוצאה ממה שלמדתי מהנייר מתה שביקשו ממני שאני אעשה לחקירת העניין. והתחלתי לגבש את התורה של מה שהיום נקרא את חקירת השדה, שהיום זה חלק אינטגרלי. ומה שעוד עשינו, התחלנו לארגן חבר'ה שיוכלו ללכת, זאת אומרת שהם יהיו בעצם חיילים, דוברי ערבית, אנשי מודיעין, שחוברים למחלקות המודיעין של הכוח הספציפי, לפי החלטת כמן האוגדה או כמן החטיבה, איפה הוא רוצה אותם, בהתאם לנתוני, והם חוברים אל הכמן, והם פועלים בהתאם לנסיבות. מה שהיום קוראים המשט? מה שהיום קוראים המשט? לא, היום קוראים זה חקשבים. חקשבים, אבל יש גם... חקשבים קרביים. ברור, אבל יש היום גם מה שנקרא איסוף מסמכים שלל טכני. לא, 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 לא. זה לא. תכף אני אגיע לאיסוף משמלים. זה היה הסיפור. אני מדבר על חקירת שדה. אתה תופס, ניצחת בקרב, יש לך 5 או 50 שבועים. מקור מידע טרי. אתה רוצה להמשיך את הלחימה שלך הלאה. אין לך מספיק מידע. למשל, שדות מוקשים, פיקוד, אנשים, הרבה דברים שמעניינים את הקמן לצורך המשימה הזה. מה היה לפני זה? היו שבועים, לא היו חוקרים אותם, מעבירו אותם דרג אחורי. לפי דוקטרינה שהייתה בצבאות העולם במלחמת העולם השנייה. ושם היו מחכים והיו נכנסים, אז היו מתחילים לחקור אותם. אז מה כבר יכולים לחקור? אחד, היסטוריה של המלחמה, או נושאים שהם ברמת המטה, או ברמה האופרטיבית או אסטרטגית של... בינתיים נגמרה המלחמה ואתה עם אלפי שבועים. והתחלנו ליישם את העניין הזה, לבנות את הדורה, ועשינו כבר... שיתפנו את החבר'ה בשני תרגילים מוצבתיים שהיו, על ידי ביום אויב, אנשים שלנו היו שבועים, ואנשים שלנו היו חוקרים, אבל אחד לא ידע מה השני, שתלנו אצלם מידע, ואת לראות אם יודעים לעבוד, וזה היה מלחמת ששת הימים, זה היה הצלחה. ואז זה נכנס אתם ישבתם בגלילות? ישבתם בגלילות? בגלילות אתם ישבתם? לא, מה פתאום. איפה ישבתם? ישבנו במתכ"ל. במתכ"ל, חצר. במתכ"ל, שני צריפים, שלושה צריפים במתכ"ל. יש שער דדו ויש השער השני. שאול. אה? שאול. ויקטור. שער ויקטור. אז בין שער דדו ושער ויקטור, היו שם שלושה צריפים, שם אנחנו ישבנו. וואלה, אללה יסעדום. אללה יסעדום. אתם ישבתם בצריפים על יד שער דדו, בין שער דדו ושער ויקטור. כן, ישבנו שם בצריפים, ואני חייב לציין שהייתה שם חבורה מצוינת. איך הייתם מקבלים את העיתונים?
היו כמה דרכים. זה מעניין, אתה רואה, שאלה טובה. חלק היו הסדרים עם ועדת שביתת הנשק בניצנה. חלק היה הסדר שהיינו מקבלים אותם מהלגיון. עם הסורים לא היה הסדר, לא היו מקבלים אותם, אבל היו מקבלים בראש הנקרא מהלבנונים, היו מקבלים. מה היה הסידור? הסידור היה שאנחנו נותנים להם עיתונים שלנו והם נותנים לנו עיתונים שלהם. זה מעניין. אז קיבלתם בלבנון, דרך לבנון, גם עיתונים סוריים? רגע, עכשיו, מלבנון, היה לנו גם מקור, הייתה לנו גם ספרייה ערבית מאוד, מאוד מפותחת. האחות של אליהו ריקה הייתה מנהלת הספרייה, שהייתה גם מזכירה שלי, סיפרתי לך ביחידה 131. ולאדון סטימצקי, בתקופת המנדט, הייתה חנות ספרים והוצאת ספרים בביירות. היה יהודי יזם, זה האבא של הנוכחי. והיה לו שותף לבנוני. אחרי שקמה מדינת ישראל, הוא נתן לשותף הלבנוני את חלקו ללא תמורה. אמר לו, היית יפה, היינו ביחסים טובים. הלבנוני היה נוצרי, אני חושב. נתן לו את זה, וכל מה שהיינו צריכים, היינו מקבלים דרך קפריסין, כל ספר שרצינו, כל דבר, קיבלנו במצורה מסודרת. היום מעבירים הודעה ללבנוני, הוא היה שולח לנו דרך קפריסין, והספרים היו מגיעים. ועיתונים? זה ספרים, ועיתונים? עיתונים קיבלנו, עיתונים סורים. סורים, סורים. דרך לבנון. דרך לבנון. אוקיי. דרך לבנון, עם העיתונים, קיבלנו את העיתונים הסורים. לבנון הייתה אז... איך הוא היה מקבל הודעה, הלבנוני, הסטימצקי בביירות, איך הוא היה מקבל הודעה, מה מעניין אתכם? איך היית מעביר לו הודעות? אנחנו היינו אומרים לו, לא ידענו את הקשרים שלו, לא שם. לא חשוב, אבל איך היית אומר לו? הייתי נותן לו את שם הספר ואומר לי את הספר. אבל איך אתה נותן לו? אתה לא יכול לדבר איתו. עם מי? עם הלבנוני. איך הוא דיבר איתו? אני לא יודע. אתה לא יודע איך דיבר. לא, זה גם לא עניין אותי. איך אומרים? זה לא מעניין. אני אעביר לך. חשבתי שאתה באופן אישי. ויתרה מזו, קיבלנו את הספרים בלי כסף. סטימצקי אמר, עזוב, זה תרומתי למדינת ישראל. כשעמדתי להשתחרר, הוא שמע שאני משתחרר, באתי להיפרד ממנו, הוא אומר לו, מה אתך שתבוא לנהל את סטימצקי? זה קוריוז. אז אמרתי לו, תשמע, יש לך בן, יש לך משפחה, יש לך זה, מה אתה צריך אותי? אני אמרתי לו, זה עסק משפחתי ויש לי תוכניות אחרות. אז הוא אומר לי, הבן שלי עזוב אותו, הוא טמבל, הוא יהרוס את העסק. עכשיו תראה מה הבן שלו עשה מהעסק. הבן שלו עשה... זה אפרופו. ונוח מוזס הציע לי לבוא למעריב, להיות מנהל אדמיניסטרטיבי. למעריב או לידיעות? לידיעות, סליחה. טעות שלי, אתה רואה הגיל. נוח מוזס הציע לי לבוא, גם כן לא הלכתי, זה לא... אתה אמרת שאתה רוצה לספר על קוריוז, על ההצלחה של הטלוויזיה, במקרה מסוים. זה, לא, זה קשור לקוריוז, זה לא בדיוק בטלוויזיה. הטלוויזיה נתנה לנו הרבה דברים. יום אחד אני מקבל טלפון, זה היה ב-5 בבוקר, מדבר איתי ראש אמ"ן אישית, הוא אומר, אלישה, יובל נאמן היה נספח בלונדון, צלצל לי ואמר שפרצה הפיכה צבאית בטורקיה. מה אתם יודעים במודיעין 5? אמרתי, אנחנו לא יודעים טורקית, אבל אני כבר הולך ליחידה. הלכתי וזכרתי שהיה בחיל מודיעין בחור אחד, שכחתי את שמו,
שהיה עולה מטורקיה, אז ישר התארתי אותו, צלצלתי אליו ואמרתי, בוא, שב אצלי על הזה. א', פתחנו טלוויזיה על טורקיה, וב', פתחנו את תחנות הרדיו, ופתאום, אני שומע, אני למדתי שנתיים טורקית, אז עוד זכרתי משהו, ואני שומע קריאה כאילו בהלכות, אבל שמענו את זה דרך הרדיו, לא... אוג'קי לאנקרה, אוג'קי לאיסטנבול. ואז אתה שומע, אוג'קי לאיסטנבול, אוג'קי לאנקרה. או, מה זה, אוג'קי לה, זה תעופה. תעופה אנקרה, תעופה זה. ואז אני אומר לו, בואי נאשר, מהר תשמע מה הם מדברים. ואז הוא, אוג'קי לה של איסטנבול, אומר לו, אנחנו סגרנו, יש הפיכה, סגרנו את שדה התעופה, תסגרו גם אתם את שדה התעופה. ישר אמרתי, הרם טלפון לוויביאן, אמרתי, וויביאן, יש הפיכה בטורקיה, סגרו את שדות התעופה. ואז הושמנו שני דוברי טורקית, גם על הטלוויזיה, גם על זה, קיבלנו כבר מידע. אז הגנרל גרסל? כן, אני לא זוכר. אני זוכר את ההפיכה הזאת. טוב, אז זה מקרה, אני יכול אחר כך לספר לך איך זה, איך הטלוויזיה של חצב עזרה לי גם כן. לא פעם. אז זהו פחות או יותר מה שעשיתי במודיעין 5. כמה זמן אתה היית שם? מאיזה שנה עד איזה שנה? הייתי שם איזה שנה וחצי או שנתיים. ואז אני... ואז זה קרה הנתק שלי. שכחו להחתים אותי. שלחתי לאולפן לערבית והגיע המועד להאריך חוזה. תשע שנים נגמרו, זה היה לקראת סוף 60. ואני לא חתמתי, כתבתי שאני לא מעוניין להאריך חוזה. אז קרא אותי יעקב חפץ, למה אתה לא מעוניין להאריך חוזה? אמרתי, כי כשהייתי חתום לשנים ארוכות כל הזמן דפקו אותי, לא רוצה. אני מוכן לחתום שנה בשנה, כל שנה בשנה. הוא אומר, למה לא החתים אותך כשהלכת לאופן לשנתיים? אמרתי, זה בעיה שלכם, לא בעיה שלי. אני הייתי חתום שירות ארוך, אני לא חותם. הולכים לראש אמן. הולכים לראש אמן, ואני מסביר לו, תראה, אני חתמתי לשירות ארוך, אין לי טענות. אבל זה נוצל בצורה לא הוגנת. אז אומר ראש אמן, אני אתה אצלי ברשימה לקבל דרגה סגן אלוף, ומי שאנחנו הולכים לתת לו דרגה, אנחנו רוצים להבטיח שהוא יחתום. יעקב חפץ התעקש על זה. אמרתי, אני יותר משנה לא חותם. והיה ויכוח, ראש אמן רצה מאוד שאני אשאר. אמרתי, ואני גם רוצה לגמור את התפקיד של לימודין 5 וללכת למודיעין השדה. אבל אמרתי, זה כרגע לא סדר היום. הסדר היום זה החתימה שלי, אני חותם לשנה. יעקב חפץ, שהוא לא יכול, ראש אמן לא יכול היה להתעלם ממנו, היה... השלי של חיל מודיעין וראש המטה, הוא היה נבלה אמיתית, לא רוצה להגיד יותר מזה, הוא לא אהב את כל החבר'ה של רחביה. והוא התעקש על זה שאני אחתום לפחות שנתיים שלוש, ואני לא הסכמתי. אז באתי ואמרתי, אתם יודעים מה, אני רוצה לנסות חיים אזרחיים. תנו לי לצאת לשנה חופשה ללא תשלום. נראה מה זה חיים אזרחיים. התגייסתי בן 17 וחצי, היום אני כבר בן 34. כל חיי הייתי בשירות. נראה מה זה חיים אזרחיים. או שאני לא אשרת, זאת אומרת, אלה החיים, או שאני אחזור אחרי שנה. ואם אני אחזור, אז אני אחתום לתקופה יותר ארוכה. את הדרגה בעוד חצי שנה לא מושך אותי.
אומר יעקב חפץ, מה, אנחנו לשכת עבודה? אם לא היה לך מה לעשות, לא תמצא עבודה, אז לא. אמרתי לו, תראה יעקב, אני אפילו מוכן לעבוד עם התוריה, ועבודה לא מפחידה אותי, גדלתי על עבודה, ולא מתבייש מעבודה. אבל אני לא מוכן לשעבד את עצמי לגחמות של כל מיני אנשים שיש להם עמדת כוח. אז הוא אמר לי, אז אם זה לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול ללכת. זה היה מנוחות ראש אמן. קמתי, הצדעתי, אמרתי, המפקד, כל עוד האיש הזה אצלך בחיל, אותי לא תראה בחיל שלך. והלכתי. וככה יצאתי עם חיל מודיעין. היה עזות מצח. עזות מצח מצידך להגיד ככה. זה למעשה... לא. שרפת את הגשר. טוב, איך אומרים, יצאתי לחיים אזרחיים, ואז התחילה אפופיה אחרת, אבל עיניך רואות שהיום אני אלוף משנה, ואל תרוץ אחרי הדרגה, היא תבוא אליך. אל תחשוב שלא עצרו לי גם את הסגן אלוף. אז בוא תספר מה, מה קורה כשאתה משתחרר בגיל 34. אני מתחיל לחפש עבודה. אז כמו שאמרתי לך, אתה כבר נשוי? בטח. לא סיפרת, בוא תספר מה קורה ככה. תראה, אתה יודע שאני לא אוהב לדבר על ה... בכל זאת, בטלגרפית. אני התחתנתי בשנת 55 עם רעייתי הנוכחית. לא דיברתי איתך על כל תקופת ירושלים. זה אנחנו... תספר, זה שלוש שנים. התחתנתי איתה בגיל, אני הייתי 28, היא צעירה ממני בארבע שנים. היא הייתה בת קיבוץ קבוצת השרון ברמת דוד, ביפעת. התחתנתי איתה, היא תימה לי דווקא. איך הכרתי אותה? זה מתקשר עם ירושלים. והחלטנו בשלב מסוים להתחתן, והייתה לי קצת דילמה בעניין הזה. אחרי שברברה נהרגה, היו אז כל מיני חבר'ה שחשבו שהלכו להם החיים והתחילו לרחם על עצמם. אני קיבלתי החלטה שאני לא יכול להחזיר אותה לחיים, ולזכרה אני צריך לבנות את החיים שלי ולהפסיק לרחם על עצמי. ואחרי תקופה די קצרה התחלתי ללכת למסיבות, לחיות חיים נורמליים ולא לשבת לרחם על עצמי. זאת אומרת, ללמוד וזה... איך אומרים, את הכאב אני נושא בתוכי עד היום. הראיתי לך הוכחות. ובתקופת ירושלים אחד החברים שלי היה שייקה בן פורט. שייקה בן פורט היה בקיבוץ ברמת דוד, ביפעת. היה קבוצה צגב שהם היו עולים חדשים צורפת. והיה לי עוד חבר שם, תת קרמי, ואביגדור אריחה. היו לי שני מעגלים בירושלים, נדמה לי סיפרתי לך על זה. זה היה המעגל הזה. ו... יום אחד אני פוגש את צ'ייקה עם איזה בחורה מקיבוץ יפעת, שזה עוד היה רמת דוד, עוד לפני שעברו ליפעת. זה רמת דוד, ועשינו הכרה, דיברנו, אבל לא היה לי איתה שום קשר, והם החליטו ביניהם שאני מתאים לאחות שלה. הם החליטו ביניהם, ואז איכשהו הם... ארגנו לי, עשו לי איזה תרגיל, קונספירציה, שפגשתי אותה. ופגשנו ונהיינו ידידים, לא היינו חברים, אבל לאט לאט התפתחו בינינו היחסים, ובסופו של דבר החלטנו שאנחנו הולכים לחיות ביחד. אז אתה לקחת את האחות של זאת ששיתחו לך? לא, האחות, היא הייתה נשואה, האחות הייתה נשואה ל... לעובד מיכאלי, עבד מעין חרוד, והיא
היא באה לירושלים, מכיוון ששייקה היה מאיפת, אז הלכה לבקר אותו, ואני... אם כך לא הבנתי. שידחו לך, זה היה, עשו לך את התרגיל ושידחו לך את אשתך של היום? כן. אוקיי. שהיא האחות של זו שפגשתי אצל שייקה. הם ביניהם החליטו, עשו קנוניה נגדי. איך עשו, איזה תרגיל עשו עליך? ביקשו ממני שאם אני נוסע על תל אביב, שאני אמסור איזה דרישת שלום ומכתב משייקה. ואז קבעתי את הפגישה בתנובה בפרישמן פינת הירקון, כי היא עבדה בבית האדום במחלקת הביטחון של איחוד הקיבוצים, איחוד הקבוצות והקיבוצים, ואז נפגשתי איתה בתנובה, ואז הכרנו, ו... זה לא היה קליק ממבט ראשון, הם החליטו שזה יכול להתאים. אז הם יצרו איזה פגישה, תמיד הייתי אומר לו, איך הוא אומר שייקה, עד יום אותו הייתי אומר לו, אם אני הסתבכתי בחיים זה בגללך. אוקיי, אז אתה עכשיו, אנחנו בשלב שאתה עוזב את בטריקת דלת את חיל המודיעין, ומה קורה? לא, עוזב את שירות קבע. בשירות קבע. ואתה נשוי ויש לך כבר ילדים? כן, בטח. כמה? שניים. שניים. ואיפה אתם גרים? איפה אתם גרים? בקיבוץ יפעת. כן. אז אתה קיבוץ יפעת ואתה עושה את הטור הזה פעמיים בשבוע. אני פעם, לא, כשאני התחתנתי עוד הייתי בצבא. ברור, אז אני אומר. הייתי עושה את הטור הזה פעם בשבוע. פעם בשבוע בקיבוץ יפעת. בשלב מסוים, זה סיפור בפני עצמו, עברנו לגור מעוז אביב. וסיפור עם יפעת זה גם כן, כשעשו את השיכון מעוז אביב, זה אני מספר כבדיחה. אז לא עניינתי שיכון, וזה, עוד לא הייתי נשוי. אז אבא שלי אומר, כך 500, זה שיהיה לך. לא היה לי כסף, מה, המשכורות של צבא קבע היו מאוד לא טובות. ואז היה לי השיכון, בינתיים בנו את השיכון, וכשהלכתי, כבר הכרתי את טרינה, את אשתי, הלכתי לחתום שם על הניירות, אז לא היה לי כסף לשלם את הבולים. הייתי מדהים, אני לא אשכח את זה. ואז עברתי לגור מעוז אביב, כשהייתי בתל אביב. חדר אחד הזכרתי למישהו שיהיה לי לשלם את המשכנתה. והיינו ביפעת. ביפעת הייתי מועמד לחברות. בינתיים נולדה הבת הראשונה שלנו, ששמה רות על שם ברברה. לקחתי גם את רינה להכיר את ההורים של ברברה. והיה כך, אמרתי, תדעי, יש לי יחסים איתם, ואני, זה, שתביני. הייתה בעלי לירושלים, היינו הולכים לבקר אותם. והם מאוד סמכו. ויום אחד באו אליי קיבוץ, אמרו, שמענו שיש לך בית בתל אביב, דירה בתל אביב, אז אתה, אם תהיה חבר, תעביר את זה למשק? אמרתי, לא. למה? אמרתי, משום שאבא שלי תרח שלי יהיה בית, אז זה יישאר לו כשהוא יהיה זקן, כי אתם לא תדאגו לו. אני בערום ועירייה. אבל זה לא נותן. אבל לא זו הייתה הבעיה. הבעיה שעזבנו את המשק, היה ויכוח אז, אם אפשר לעבוד בחוץ. אני הייתי אז חתום לקבע, לא ידעתי שאני אעזוב את הצבא. ואני אמרתי, אני חתום שירות ארוך בצבא, ואני רוצה להמשיך שרת בצבא. זה היה ויכוח, והיה עוד כמה, קראו זה הזוגות החצויים. זה היה אחות של רינה, שהבעל שלה היה בן חרוד, אז היא תהיה ביפעת ובן חרוד. היה אחד שעבד אז בוועדה לאנרגיה אטומית, שהיה בוגר הטכניון, והיה אחד שהיה נשוי ל... בת דוד של רינה, שהוא היה פרופסור בטכניון, שהוא איבד רגל בבריגדה באיטליה, הוא עלה על מוקש, וכל אחד מהם רצה להמשיך בעבודתו, היה מוכן להיות חבר קיבוץ, אבל אז בקיבוץ, מה? מי יעבוד בסידור עבודה? אמרנו, נכניס את המשכורת, אין בעיה של זה, אבל
חשוב לנו עבודה. בסוף עזבנו. זהו, פחות או יותר, ואז אני התחלתי לחפש עבודה, סיפרתי לך, סטימצקי, נוח מוזס. בסוף, בבית, איפה שאני גרתי, מעוז אביב, מעלה היה גר גיאולוג אחד, דוקטור אלי רוזנברג, שהתפרסם לימים עם כל החברות האלה של דלק, והוא עבד כגיאולוג בנפטה. והוא אמר לי, תבוא לנפטה, מחפשים, עוזר למנהל הביצוע. אמרתי, מה אני מבין בנפט? אז הוא אמר, תשמע, אתה לא צריך להבין בנפט, אתה בא לעזור בביצוע. אמרתי, ביצוע מה? ביצוע מי? הם רק אז גילו את הגז בערד. ומנכ״ל נפטה היה אישורום שיף, שאני הכרתי אותו, וחיים קלווקוב, שעבדתי איתו ביחד, עבד בקו צינור אילת עם אישורון. אז הוא אמר לי, תלך, אני אדבר איתו. באתי לאישורון, הוא אומר לי, למה אתה רוצה לעבוד בנפטה? אני אומר לו, אני מחפש עבודה. אבל למה אתה רוצה לעבוד בנפטה? אתה מבין בנפט? אמרתי, לא, אני לא מבין בנפט. הוא אומר, אל תדאג, גם הם לא מבינים. הוא היה טיפוס מאוד ציורי. ובאתי לשם בתור עוזר מנהל הביצוע. מנהל הביצוע זה שהיה צריך לדאוג לכל הלוגיסטיקה ולכל הדברים שמסביב, כדי שאנשי הנפט יוכלו לעבוד. קמבץ. קמבץ. כן, זה היה תפקיד מאוד לא מוגדר. זה, איך אומרים, Jack of all trade. היה צריך לדאוג שמים יגיעו לקידוחים. לא היה מים, אז עוד לא היה קו. כל דבר היה, ואני הייתי העוזר שלו, ולימים אני נהייתי מנהל הביצוע, ונהייתי אחר כך סמנכ״ל, וככה הסתבכתי עם תעשיית הנפט, פחות או יותר. זה המצב, וכמו שאמרתי לך פעם, שאני כל מה שתכננתי לעשות בחיים לא עשיתי, וכל מה שעשיתי לא תכננתי. ככה זה יעשה, הכל במקרה, אבל אם יש לך פתיחות מספיקה לראות שפה יכול להיות יש הזדמנות לדבר מעניין, תנסה. לא קורה כלום. לא קורה כשאתה מנתק, ולא קורה כשאתה בודק. זה מניסיוני. אז ככה הגעתי לנפט, פחות או יותר. איפה היו המשרדים של נפטה? המשרדים של נפטה התחילו אז ברחוב לבונטין. זה משרדים שהם בערך בגודל של הדירה הזו, בערך. אז בדיוק גילו את הגז, אחר כך עברנו לקרליבך פינת חשמונאים, זה היה בקצה העיר, בתים חדשים, ואז כבר היה משרד יותר גדול, מסודר. אני טיפלתי בכל העניין של לעבור למשרד להתארגנות, וטיפלתי בדברים בנגב. זה היה... אתם הנחתם צינור גז למפעלי ים המלח. אנחנו הנחנו צינור גז לים המלח, אך זה בתקופה יותר מאוחר, קצת אחרי שאני באתי. ואפרופו, אחר כך ישורום שיף התחלף והיה יצחק סירקין, ויום אחד, זה שוב פעם קוריוז, יום אחד אבא שלי בא לבקר אותי במשרד, ואז יוצא סירקין מהמשרד, אומר לו, אליעזר, מה אתה עושה פה? אז הוא מראה לו על הדלת את השם אלישע רועי. הוא אומר, מה הקשר לך לאלישע רועי? אז הוא אומר, הוא הבן שלי. הוא אומר לי, מה? הסגן שלי, הבן שלך? הוא הכיר את אבא מההגנה. אגב, יצחק סירקין זה שיחד עם לובינסקי הקימו את זה, אבל הוא יצא מהם ועבר לדברים אחרים. אז הנה ארץ ישראל הקטנה. התנאים היו טובים בנפטה? מה? התנאים היו טובים בנפטה? היו סבירים. היה מזכורת שמקבלה למזכורת של סגן אלוף, היה רכב לעבודה. היו סבירים, העבודה הייתה מאוד מעניין. תשמע, אני אז נכבשתי לשני דברים. איך להגדיר את זה? אחד,
מצאתי את עצמי בנגב האמיתי, שהכרתי את הנגב, הסתובבתי הרבה בנגב בתקופת המודיעין, אבל בתקופה ההיא, בצד איפה שאנחנו חיפשנו, לא היה כלום. לא היו יישובים, לא יהודים, לא ערבים, היו בדואים. אני הכרתי את זה מעבודה במודיעין 10. ונכנסתי לתעשיית הנפט, שהיא גז ונפט אגב זה אותו דבר, זה הידרוקרבונים. זה פחמן מימן. תעשייה מרתקת, מדהימה, מעניינת, דינמית. ואחרי שגילינו את הגז, והכמויות היו סבירות, ואפשר היה כבר לעשות מזה פרנסה, אז אנחנו צינור לים המלח, זה גם כן היה שני צינורות בעצם. אנחנו צינור לדימונה וצינור לים המלח. הצינור לדימונה עשה הסתעפות לקור, והצינור לים המלח הלך למפעלי ים המלח. ופה יש פעם עוד פעם סיפור על אשכול, על חוכמתו החיובית. גמרנו להניח את הצינור, אבל מכל מיני סיבות, מפעלי ים המלח לא התחילו לקחת גז. אז מצד אחד היינו מאוד עשירים בחברה, אבל מצד שני, תזרים המזומנים שלנו היה אפס. כי היה לנו כל הזמן הוצאות פיתוח, אבל הכנסות אין. ואז באנו לממשלה, נפטה הייתה חברת מניות, הייתה חברה פרטית. ואז באנו לממשלה ואמרנו, חבר'ה, צריך לעזור. ואשכול חשב, והוא הבין את הבעיה, הוא אומר, אתם יודעים מה? הממשלה תקנה מכם את הכמויות שאתם צריכים למכור, תשלם לכם בשביל זה, ותחייבו אותם גם בדמי יחסון. וזה היה פתרון מאוד חכם, שנתן לנו אפשרות להמשיך בחיפושים ולפתח ולגלות מאגרים חדשים. ופה יש סיפור על מניות. אני עד היום לא משחק במניות ולא קונה מניות נפט. תגיד למה? היה לי קשר עם לפידות. לפידות היו קבלן קידוחים, והכרתי אותם, והם גילו את שדה כוכב. ואז באתי לגיאולוג הראשי שלהם, רנדל, היה לי קצת כסף, אמרתי לו, רלף, גיליתם עכשיו את השדה, אתם קודחים את כוכב שניים, יהיה שם נפט או לא? הוא אומר, 100% יהיה, כי גילינו את השדה, וזה יהיה בסדר. זה היה ביום חמישי. היה ברור לי שאם אני קונה מניות, בשישי ושבת אין מסחר, אם הם לא מוצאים מחר נפט, המניה נופלת. וכך קרה. בסדר. המניה נפלה, לקחתי סיכון. במקביל היה לי קצת כסף, קניתי מניות נפטה, לפני זה. אז לא היה בעיות של מידע פנים, כל הקשקושים של היום, קניתי מניות נפטה. אני בא לבנק, ואחרי שהלכו לשם, הייתי צריך קצת כסף, אז אני בא לבנק ואני אומר לו, תשמע, אם המניה שלנו מגיעה לתחום כזה, תמכור לי אותה, כי אני צריך כסף. תמכור לי את המניות. לא היה לי הרבה, קצת. אני בא אליו אחרי התקלה הזו לראות מה קרה. הוא אומר לי, אתה לא בן אדם. למה לא אמרת לי? אמרתי, מה אני צריך להגיד לך? ומה אני יודע על המניות? הוא אומר, המניה שלכם קפצה. אמרתי, מה? הוא אומר, קפצה. אמרתי, מה קרה? אין שום סיבה. למה המניה קפצה? לא הבנתי את העניין. מה הסתבר לי? הלכתי לבדוק. הסיפור עם אשכול שסיפרתי לך, דלף לעיתונות ופורסם, והייתה שאילתה בכנסת. מה פתאום הממשלה נתנה לחברה פרטית, נפטה, וזו הייתה שאילתה, ואשכול היה צריך לתת תשובה בכנסת,
ואני כתבתי את התשובה לאשכול. ניסחתי לו את הפרטים, את התשובה. עכשיו, אני לא קישרתי בין שני הדברים. זה היה דבר אדמיניסטרטיבי זניח, שהיה צריך את התשובה. זה דלף לעיתונות, וכשזה דלף לעיתונות, שזה מה שקרה, זה הקפיץ את המניה. וזה היה בערך באותו שבוע, שני האירועים האלה, בלי שום קשר אחד לשני, ובלי שום תחכום, לא היה לי זמן להתעסק עם זה בכלל. אמרתי בליבי, תראה מה קורה. אתה יושב בתוך העניין, אתה חושב שאתה יודע, אתה לא יודע כלום. אם אתה לא עוסק במניות כמקצוע, אז אל תיגע. ומניות נפט זה הדבר שאף פעם מי שיגיד לך שהוא מומחה ומבין ויודע, הוא לא יודע. וזה אני אומר לך, אחרי 60 שנה כמה אני בתעשייה הזו, לא נוגע במניות נפט. אוקיי. בוא נעשה הפסקה, בבקשה. אוקיי. מה קרה? רץ. תספר משהו ביחד. מודיעין 5, נכון? כן, אני אספר לך איך אני נהייתי אשכנזי טהור, שהמוצא של של אמא שלי זה מאוקראינה, ואבא שלי זה מבסרביה, והסבא רבא של אבא שלי היה הראל שהתגייר. איך הוא נהיה מזרחי טהור? יום אחד אני שומע מהקיר של הצריף שנכנס אחד החבר'ה, והיחידה היה, איך אומרים, עיראקים, לובים, מצרים, מה שאתה רוצה, סורים. הוא אומר, למה דופקים אותנו? עוד פעם שמו לנו מפקד אשכנזי. אז הרסרית של היחידה, היא לא רצתה להגן עליי, היא באמת חשבה ככה, אומר, לא נכון, הוא לא אשכנזי, הוא משלנו. מה זה הוא משלנו? אמא שלו בבלית, והם דור חמישי בארץ מירושלים. אמר לה, מה? באמת? אני שמעתי את הסיפור, עכשיו, האיש הזה, חמזה, הוא היה ידען בלתי רגיל בערבית. הוא היה איש מבוגר, הוא היה כבר בין 45-50, הוא היה מאוד רגיש לכבודו ולמעמדו ומלא רגישות ומלא תסבכים. ויום אחד הוא הביא אליי עבודה, והעבודה לא הייתה כל כך טובה. וידעתי שאם אני אתחיל להגיד לו לא הייתה כל כך טובה, יהיה לי בעיה. הוא יתחיל כיפוח, מבוח. והוא היה איש מעולה שלא היה לך יבנות. אז אני אומר לו, וואלה, יא חמזה, שב. מה קרה לך? הוא אומר לי, מה קרה? הוא אומר, מה אתה מביא לי עבודה אשכנזית? לך שאתה תביא לי עבודה אשכנזית? הוא אומר, מה? ואז הוא מחייך ואומר, וואלה, אתה צודק. זה איך אני נהייתי עיראקי. טוב, עכשיו אנחנו... אני רוצה לשאול אותך, שגם אחרי שהשתחררת, שמרת על קשר עם הביטחון, אתה התקדמת וכו'. תספר לי, עכשיו סיפרת על נפתה, על השנים בנפתה. עכשיו אתה במקביל גם ממשיך לעשות שירותים למדינה. לא, אני אספר לך על שני דברים בתקופת נפתה. בבקשה. לא סיפרתי לך הכל על נפתה, לא סיפרתי לך למשל ש... בתקופת נפתה התחילו להקים את העיר ערד, והקימו את העיר ערד בגלל גילוי הגז, כי יכלו, חשבו שזה נותן פיתוח לאזור. ומי אני נפגש שם? עם חברי הטוב לובה אליאב היה בבריגדה, הוא היה בתותחנים, אבל אחר כך בעלייה בית אנחנו הצטלבנו. אבל לפני זה עוד יצא לו לעבוד עם אבא שלי בהגנה, ובשנת 59, כשאבא היה מזכיר כלוב התעופה, והוא נסע לרוסיה בקשר עם נתיב, היה כנס של כלובי תעופה בינלאומיים, מי שהאיש הקשר שלו היה לובה, ופתאום אנחנו נפגשים בערד, ואין לו כלום. לנו כבר הקמנו, אני הקמתי אז מחנה מאוד יפה בערד, אמרתי, לובה, הטרלר שלי שלך,
אתה יכול לבוא לגור פה, אומר לי, איפה אתה תישן? אמרתי, אני בא הנה פעם, פעמיים שבוע, אז אני אשן פה באיזה חדר. זה, אתה יושב פה קבוע וככה, ואחר כך גם, כשהתחילו להקים את העיר ולהתארגן, אז בהתחלה הצוות ההקמה אכל בחדר האוכל שלנו, ואחר כך הקבלן מזון שלנו עבר להיות הקבלן מזון שלהם, והוא הקים לעצמו גם את המלון, מלון הראשון, וכשחילקו את המגרשים, באתי ללו ואמרתי עכשיו, לעובדי נפתא מגיע כמו מתיישבים ראשונים. עכשיו תאמין או לא, היו איזה ארבעה עובדי נפתא שהתיישבו בערד, ארבעה או חמישה, שהתיישבו בערד כי הם עבדו בשדה במרכז היסוף שלנו וזה היה להם נוח. ומהחברה אף אחד חוץ ממני לא לקח מגרש. את המגרש נתנו אז בחכירה ל-49 שנה בתשלום של לירה לשנה. התנאי היה לבנות תוך שנתיים. אני היחידי שלקחתי, כן, והיה צריך עוד דבר להפקיד 500 לירות במפעל החיסכון לבניין. אני לא היה לי כסף, אבא אומר, יאללה, קח 500, תשים, אני רוצה לבוא לגור בערד. הוא אמר, אמרתי, בסדר. והגיע הזמן, הגיע הזמן לבנות, ואני אין לי כסף לבנות ואין לי ראש לבנייה. ואני בא, בייגה כבר נהיה ראש העיר. עוד לא עיר, מועצה. ראש המועצה. בהתחלה הוא עבד בסולל בונה שם, ואני לקחתי אותו לעבודה בנפתא, להקים לנו שם איזה מוסך. אז הוא היה המהנדס המפקח שהקים את המוסך. ומי היה הקבלן? אז זה מהלכי, מה שמו? הבעל של שין שפרה. מתי שמואלביץ'. מתי שמואלביץ'. מוצלח קטן. למה? כי הוא היה איש לא מוצלח. לא, בעניינים האלה. לוח זמנים, לא מקצוע, לא לוח זמנים, לא זה. וכל זמן היה מספר לך על גבורותיו בלחי. ובאתי, בסדר. בייגה היה משתגע ממנו. הבת שלו הייתה בת כיתה שלי. לא, אני לא מדבר עליו כבן אדם. אני אומר, בעניין הזה הוא היה איש לא מוצלח. בעניינים אחרים, היא גאון. היא גאון בתחומה, אין ספק. ואני בא לבייגה, אני אומר לו, בייגה, צריך לבנות. הוא אומר, יש בעיה. מה הבעיה? על המגרש שלי היו שני עמודים. עמוד אחד הוביל חשמל לתחנת שידור, ועמוד שני הוביל את הקשר של השידור הטלפוני. אז הוא אומר לי, מה אנחנו עושים? אמרתי, אני כותב לך מכתב, תוריד את העמודים. הוא אומר, אי אפשר להוריד את העמודים, מה אנחנו עושים? האמת היא שהבנו אחד את השני, והוא אמר לי שהוא נותן לי דחייה, מכיוון שהעמודים לצורכי ציבור, אחרי 7 שנים הוא בא אליי, הוא אומר לי, אלי, שנגמרו השנים הטובות, אתה צריך לבנות. באותו זמן איחדו את נפתא לפידות, אני לא זוכר מה, קיבלתי פיצויים מוגדלים, הלכתי, בניתי את הבית בערד, זו הייתה עסקת חיי. ממש. אז זה אפרופו תקופת הרעד, זה היה לי חלק בבניית המולדת. בתקופה של נפתא, היו שני דברים בביטחון. שנת 65, שירתתי מילואים, לא זה... באותה יחידה, בחצב? כן, מודיעין 10, בקטם, אבל אחר כך הקימו... רגע, מודיעין 5 זה חצב. אני שאלתי... לא, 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 לא באותה יחידה, לא, יצאתי משם. לאן עברת למודיעין? איפה היית במודיעין? במילואים? חזרתי למודיעין 10, אז זה היה 504, אבל הקימו, ואחרי זה הקימו יחידה מיוחדת לחקירת שבויים. יחידה 560, שאחר כך ביטלו את קיומה, כי לדעתי לא היה לה הצדקה, לא היו צריכים להקים אותה בכלל מראש, כי יחידת מילואים שאין לה יחידת אם בקבע, אף אחד לא ישתין לכיוון שלה, סליחה בעד הביטוי, וכשיצטרכו אותה, היא לא תהיה מוכנה.
זה... לא שמעו בקולי. מותר. לא כועס. ואז יום אחד באים אליי ואומרים, אנחנו רוצים שתיסע לאתיופיה. מה לעשות באתיופיה? יש קשרים עם הצבא האתיופי. אני עובד נפתה. קשרים עם הצבא האתיופי, והם מבקשים שנעזור להם בנושאי מודיעין, ובנושאים מרגישים אנחנו לא רוצים לעזור להם. אז החלטנו שאנחנו נעזור להם בנושא של חקירת שבויים. נושא חקירות. והגענו למסקנה שהאיש, אתה האיש הכי מתאים, ואני חושב איך אני מתארגן. הלכו לסירקין, סירקין היה ציוני גדול, אמר, אתם צריכים את אלישע, תקבלו אותו. איך משלמים לי? אני הצעתי שאני אקבל משכורת מנפתה, וצהל יחזיר את המשכורת לנפתה. וקיבלו את הסידור הזה, ואז היה לי ביטוח וכל הדברים דרך החברה בצורה מסודרת. והייתי צריך בתוך 3 שבועות להתארגן, להקים קורס. לקחתי קורס של סמלי חקירות שהיה לי, ותרגמתי אותו ישר לאנגלית במהירות. בניתי אותו כקורס לקצינים עם שיפורים. קבעתי פרמטרים, אמרתי שכל מי שהולך לקורס צריך להיות קצין מודיעין. אחד קציני מודיעין בדרגת סגן, מקסימום סרן, וקציני משטרה צבאית. כי זה קשור לך, ובניתי איזשהו קורס לצבא האתיופי. נסעתי לאתיופיה לבד, זו הייתה חוויה מאוד מעניינת, עם עבודה מאוד קשה, כי אני הייתי כל הקורס. לא היה אף אחד. ישבתי שם, עשיתי הכנה, ריינתי את האנשים, הם היו בוגרי קורס קמנים שישראל ניהלה, קורס קמנים שלנו, ו... גם הייתי מרצה, גם עושה את התרגילים, גם בוחן את העבודות, גם הייתי עובד יום עבודה חביבי מאוד קשה, בבסיס שהיה מרחק 180 קילומטר מאדיס. אם נתנו לי חיפושית, הייתי נוסע כל יום לבסיס. נתנו לי גם אתיופית שתדאג למחסורי, לבשל ולהכין, היה בסדר גמור. הקורס הזה היה מאוד... איך קראו למקום הזה, של הבסיס? אולוטה. זה הבסיס ההדרכה המרכזי של הצבא האתיופי. עכשיו, היו שם שני דברים מעניינים. באתיופיה היה ככה. א', לא לכל מקום יש צילומי אוויר. זה עובד, לא מגיע אליי בכלל. כמו שהתחילה המלחמה, פתאום הם נהיו חשובים. התחילו להגיע שבועים. אופ, מי מדבר איתם? מי זה? מי זה? יופי, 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 ופתאום כולם. אז כל אחד כבר קיבל זה. אחר כך היו לנו, היה לי סיפור אישי מאוד מעניין. אני הסתכלתי על הבעיה מלמטה. אני בעצמי לא הייתי, לא חקרתי, אלא דאגתי. ולפני אל הריש, ביום הראשון בפתחת רפיח, היו שם, תפסנו 2 קולונלים. זה עוד לפני המלחמה. לא. היה לפני המלחמה, תפסו את ג'יפ, הם טעו בדרך. זה היה אצל אריק. אוקיי. זה היה אצל אריק. היית מעורב בחקירה שלהם? לא, לא. זה היה יומיים מעורב? לא. אוקיי. זה היה אצל אריק, תפסו את הג'יפ, הם טעו בדרך, והם למדו בדרך הטובה מה אפשר ללמוד. אבל אז, שוב פעם, מה הייתה? מי המטכ"ל חקרו אותם? לא נתנו לחבר'ה בשטח. מי המטכ"ל נסו לחקור אותם? זה... אבל זה, אני לא אומר את זה כביקורת, זה שוב פעם...
הבעיה הייתה לחנך גם את הצבא, להבין שיש פה דבר שמשרת אותו. וזה לחנך את המפקדים מרמת הממפה, דרך המגד, דרך המחד, וכמובן הקמנים. אז סיפרת שביום הראשון תפסו קולונל. נכנסנו, אני לא מדבר על תקופת ההמתנה וכולי, פרצת רפיח, תפסו שני קולונלים, לא ידעו מה לעשות איתם, שמו אותם אצלי בג'יפ. ראיתי שזה צפוך, לקחתי, היה לי עוד ג'יפ אחד, לקחתי את השני, שמתי שמה, ואז אומר לי אחד, סגרנו להם את העיניים, ואז אחד אומר, הקולונלים אומר לי, תשמע, הוא דיבר אנגלית. אני בכוונה לא דיברתי איתם בערבית. אני. הוא אומר לי, לפי אמנת ג'נבה, צריך את השבועים להרחיק לעורף. לפי הקולות שאני שומע, אנחנו נוסעים קדימה. היו עיריות, היה שם זה. אמרתי לו, תראה, אם אתה רוצה לרדת, אתה יכול לרדת, רד. תלך. הוא אומר, לא, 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 לא. לא. הגענו בלילה, כשהגענו לחניון לילה, אני הזמנתי הליקופטר, והוא הגיע עם פתקה, והיה לי מערך בבאר שבע, ואספו אותו ואת הקולנל השני וטיפלו בהם. זה היה. מה שרציתי להגיד לך, בתקופת ההמתנה, למשל, לא היה לנו מספיק רכבים, והרכבים שקיבלנו התקלקלו, אז הלכתי למוסך אחד באר שבע, שעבד עם נפטה, והכרתי אותו, אמרתי לו, שמע, את כל הרכבים שלי, מי שיבוא עם פתקה ממני, אתה מסדר ולא לוקח כסף. וכך היה. וכל הזמן ארגנתי כל מיני דברים דרך קשרים שלי, כי הנגב היה מאוד מקושר ופתרתי בעיות. אתה קודם אמרת לי בהתחלה שיש לך איזה אפיזודה עם חיים, איך קוראים לו? לא, חיים בלנק. בלנק, זהו. חיים בלנק, נגמור את מלחמת שתי שתמים, דבר על חיים בלנק. יכול להיות שדיברנו על זה, על התקופה בירושלים, יכול להיות, אני גרתי. כן, כן, עם החדר. כן, אז דיברנו על זה. דיברנו על זה. לא, לא, דיברנו על זה. בוא נמשיך על ששת הימים, מה יש לך לספר? טוב, מה שהיה שם באותו לילה, היה הדבר, שוב פעם, אפיזודה קטנה. מי הצטרף אלינו לחפק? אברהם ארנן וסרן אחד בשם אהוד ברק. שאני הכרתי אותו מתרגילים שאנחנו היינו עושים עוד במודיעין 5, ב-560, לאנשי סיירת מטכ"ל ושייטת 13, תרגילי חקירות שיוכלו לעמוד בחקירות. היינו עושים זה גם לחיל האוויר וגם ל... אז ברק היה שם סגן, אז זה סיפור בפני עצמו. ברק ואברהם ארנן, ואנחנו הלכנו לחפש, ראינו איזה צריף, אנחנו לחפש שם מסמכים, ואני רציתי להיכנס, אומר לי אברהם, חכה רגע, הייתה דלת עץ. ואז הוא אומר לאהוד, אהוד, תן ביתה לדלת, תראה מה קורה שם. נפתחה אש, התחבו שם מצרים. ומרוב פחד הם ירו, הייתי נהרג, בטוח. אז זרקנו רימון ועזבנו את העסק הזה, זה אפרופו. אז בזכות אברהם, שהחבר שלי עוד ממודיעין 10, ואשתו, היא עד היום חברה מאוד טובה שלנו. מה שקרה לפני פתחת רפיח, וזה סיפור עם המשכים, לפני פתחת רפיח, לא פתחה, סליחה, לפני אל הריש, חטיבי השבע כבר שטפה את אל הריש, אנחנו עם החפק לפני אל הריש, אנחנו מקבלים מאגף אש. כל אחד תופס כמה חבר'ה, ורץ לתאר את השטח, ופתאום אני רואה שאיזה חייל שלנו עומד להרוג. בכוונות טובות להרוג מישהו, וכשאני מתקרב אני רואה דרגת גנרל, שהוא פה היה פצוע, נזל לו דם, אני אומר לו זוז הצידה. אני לוקח, מוציא תחבוש תשית, חובש את הגנרל הזה,
ואני אומר לו, אל תדאג, אתה איתי, אני לוקח אותך. וסגרתי לו את העיניים, ולקחתי אותו איתי. עכשיו, רק כשאני רוצה שתבין את הרקע, כשבאתי לחפק, הקמן היה מאיר מאיר, והוא ישב כל הזמן עם האלוף. אז אמר לי, אלישע, בתוקף תפקידך, קבל גם פיקוד על זחלם המודיעין. אז אני קיבלתי גם פיקוד על זחלם המודיעין, באולתר, כי העין קמן ישב בדרג ב'. אבל זה היה אפרופו, ומי שעוד לקחתי אליי זה את שלמה באום, שהוא חיפש פרסה, אמרתי שלמה בוא, אתה תשב איתי בג'י. תהיה איתי בג'י והכל יהיה בסדר. טוב, מתחילים לעבוד על הגנרל, ואז מסתבר לי, ואני מדבר איתו אנגלית, דיבר אנגלית ראותה, אחר כך הסתבר לי שהוא היה נספח צבאי בקנדה, והיה שייך לאסכולה שחונכה על ידי הבריטים ולא על ידי הרוסים. כי היה לנו גם עוד שני גנרלים שהם חונכו על ידי הרוסים, והם היו שונאי ישראל מובהקים, והוא היה איש יותר מתון. ואז מסתבר לי שהוא היה מפקד האגד הארטילרי, ויומיים, שלושה, ארבע לפני המלחמה, מינו אותו למפקד הדיוויזיה. ואני שואל אותו, איך קרה שאתה זה? אומר, כולם ברחו, אני ניסיתי לעצור אותם, אני לא ברחתי. והנה. וכשהתברר לי שהוא איש ארטילריה, בחפ"ק של טליקה, דן חירם, שהיה קצין תותחנים ראשי, אמרתי, דן חירם, בוא תתחיל לשאול אותו שאלות. ונשמע על ארטילריה, אני הייתי רב סרן, דן היה זה שיבוא, נתן לו כבוד, הוא היה סגור בעיניים. ואז הוא בא ואומר דבר מאוד מעניין, החטיבה של מוטה הייתה צריכה לנחות מהים לפי התוכנית, אחר כך הזיזו אותם לירושלים. חלק לצנוח וחלק לנחות מהים. נכון. ואז הוא בא ואומר, בלי שום קשר לזה, הוא אומר שיש יחידת תותחי חופים, 10 קילומטר מהמקום שהיינו, מהצד השני של אלריש, חוף התמרים, בביר מסעוד. ביר מסעוד, אני זוכר את המקום, שהם יכולים לצודד 360 מעלות. זאת אומרת, הם גם יכולים לתקפות החבר'ה שבאים מהים, וגם אם אנחנו נלך, נגיד, בכיוון ביר לחפן, נלך דרומה, מערבה, ידפקו לנו בגב. ואז חוזר אליי אחר כך, מי זה היה? אני חושב שזה היה, אני לא זוכר, מישהו מהחבר'ה של האלוף. הוא אומר, האלוף מבקש שתנסה לשכנע אותו, ללכת איתך, לבקש מהתותחים, מהיחידת תותחנים, להיכנע. למסור את עצמם. טוב, זו הייתה בעיה קשה. אני עושה את זה קצר, אבל החלטתי שאני משוחח איתו, והתכנון היה, זה היה המחשבה שהתגבשה, שאני הולך איתו ומנסים לשכנע אותם להיכנע, והיה והם נכנעים, הכל בסדר, והיה והם לא נכנעים, אז הסיירת של השריון, ישראל גרנית, היה מפקד שלה, נוסעת קילומטר אחרינו, אנחנו מניפים דגל אדום או דגל לבן, ואז הם באים ומשמידים אותם. זה היה התכנון. הוא אומר לי, תגיד, אתה רוצה שאני אגיד לחיילים שלי להיכנע? זה נגד הקוד הצבאי, אני לא יכול לעשות דבר כזה. אמרתי, קודם כל לא אמרתי להיכנע, אלא להניח את הנשק. זה משחק מילים. שנית, המלחמה נגמרה. יהרגו אותם. למה? נפלו קורבנות פיפוקים, לאט לאט הצליח, השתכנע.
הלכתי אל ישראל גרנית, יחד איתו, אמרתי זה גנרל, הורדתי לו את הזה מהעיניים, אמרתי זה גנרל זה וזה. אנחנו תוכנית, הם הולכים לעשות ככה וככה, אנחנו נעשה, ניסע עם שני ג'יפים, עם דגל לבן, עם רמקול, נעשה את הסידור, ואם לא נצליח, נשים דגל אדום, אתה תבוא ותיכנס ואנחנו נסוגים. ואז אומר ישראל גרנית, מה זה כל בנדם, פאק איט, אני גוינג אין, אני גוינג טו קיל דם, וי דונט ניד דיס, טאח, גמר לי את כל העבודה. אמרתי בלבי, יאללה יוסטו, לוקח את הגנרל הצידה, הוא היה בשוק. ואז אמרתי, עכשיו אני אנצל את זה. אמרתי לו, בוא אנחנו נטפל, אבל עכשיו אתה רואה? מה שאמרתי לך? אתה המפקד שלהם. מה אתה רוצה? עוד יתומים? עוד אלמנות? ואז אמר לי, אוקיי, אני מסכים. הוא, אתה מבין? החזרתי אותו. ואז האלוף נתן לאדון גרנית, אמר לו, תהיה רגוע, תן להם לצאת, יצאנו עם שני ג'יפים. הורדתי את הגופייה, עשיתי מזה דגל לבן. בג'יפ השני נסע שלם ובאום, התחלנו להתקרב לאורך הציר, חוף התמרים של אל עריש, אלפי חיילים מצרים, חמושים, אבל לא מאורגנים, לא יודעים מה לעשות עם עצמם. אמרתי, וואלה, אם אחד מהם חכם פותח באש, גומר אותנו, ומה עושה שלם ובאום, שהיה איש אמיץ בצורה בלתי רגילה, כל פעם עוצר את הג'יפ, אומר, hey, you, come over, sit down here, you are an ear, תשימו את הנשק פה, אתם תשבו פה, יבואו לקחת, תיתנו לכם אוכל ומים. תאמין או לא, זה בדיוק מה שהם עשו. השתגעתי. אמרתי לשלמה, אתה משוגע, הרי אם אחד מהם אומר, עזוב. ככה הוא כל פעם אסף, אנחנו פתאום רואים איזה טנק שלנו שנתקע, ואני רואה שם מישהו, אחד מעובדי לפידות, אומר, אלישע, באתם לחלץ אותנו? אמרתי, לא, יש לנו דאגות אחרות, מה אתם עושים פה? נתקענו עם הטנק ואנחנו כל הזמן יורים. באנו לשם. עלינו על סוללת הרכבת, והגנרל ברמקול אומר, כאן גנרל זה וזה, והעסק נגמר, אני מפקד הדיוויזיה, ותניחו את הנשק ויטפלו בכם כנדרש על פי אמנת ג'נבה, כדת וכדין, ואנחנו חוטפים מכת אש, זה נחמד, לא נורא, אבל מכה. יורדים למדרון, תדע, הרכבת שם היה, אז יורדים את זה, ואני אומר לו, בוא, ננסה עוד פעם. אחרי כמה זמן עולים, מנסה עוד פעם, מנסים, חוטפים מכת אש. לא קורה לנו כלום. שוב פעם, לא רציני. אבל כשאומרים לנו, חבר'ה, אל בלבלו את המוח. ואני אומר לו, בוא נעשה הפעם האחרונה, וזהו. ואז הוא אומר לי, מייג'ר, it is very funny. The two of us, who belongs to enemies' armies, we shall get killed together on the same mission. היה לו חוש הומור. ובפעם השלישית זה הצליח? בפעם השלישית זה לא הצליח. ואנחנו חזרנו והרגו אותם, והוא ישב ככה. הוא ישב כל הזמן ככה. ואז הוא אומר לי, לפחות ניסינו. ואז הזמנו את ה... הזמנתי כמובן הליקופטר, מי מגיע? חבר שלי אורי ירום. ובספר שלו הוא כותב, זה הקוריוז, ישבו שם כמה קולונלים וזה, וכשהוא בא, אז הוא רואה אותי, אומר לי, אהלן סאלן. הם חשבו שאומרים להם, אז הם ענו אהלן סאלן. ואז אמרתי לו, אותו אתה לוקח ספשייל, את האחרים תעזוב, יפנו אותם, ואתה מעמיד אותו לזה, נתתי פתקה למי. הוא אומר לי, אתה יודע, אלישע,
וואלה, מה אני אגיד לך? באתי הנה, ירו עליי. אני לא יודע מה השרידים שנשארו. אבל בתל אביב יש 200 אלף חתיכות שמחכות למישהו, ואיפה אנחנו? אמרתי לו, חתחרה, אתה חבר? אתה הרי חוזר, אני נשאר. כותב איזה בספר. והגנרל, הוא עבר למחנה שבויים. כשהוא היה במחנה שבויים, אני טיפלתי בו אישית. זאת אומרת, לא חקרתי אותו, אלא הייתי בא לבקר אותו, ולקחתי אותו לסיורים בארץ, והסתבר שהוא היה, איך להגיד, הוא לא היה פרו-ישראלי, אבל הוא האמין שהפתרון הוא שלום ולא מלחמה, והוא לא היה כל כך נסריסט. ואנחנו גם מינינו אותו, אנחנו גם מינינו אותו למפקד של כל השבועים, כי הוא היה הכי בכיר. הוא היה הכי בכיר, והוא עשה את הדברים הרבה יותר פשוטים. אז לזה, לא, אל תחשוב שהחיים פשוטים. לזה יש המשך. השנה 78. שיחות השלום בוושינגטון. אחרי קמפ דיוויד, היה בלר האוז. הייתה שם משלחת בראשות משה דיין, עזר ויצמן, אהרון ברק, רוזן, רוזן השני, שבתאי רוזן. מאיר רוזן. אה? מאיר רוזן. מאיר רוזן, סליחה. ראיינו אותו. מאיר רוזן. ויוסי ורדי ואני. אנחנו באנו יותר מאוחר. אליקים רובינשטיין היה אז הרעלה של משה דיין. חבר שלי זלמן עיניו מהפליאם היה שם יחד עם לעשות מפות, רישומים. ואני באתי עם יוסי ורדי, הייתי באותה תקופה מנהל הפרויקט של דרום סיני, של חיפושי הנפט של זשגילאי, שדה אלמה. הם ביקשו שיבואו אנשי נפט, כי הולכים לדבר על הנפט, אז יוסי אז מנכ״ל משרד האנרגיה, או משרד הפיתוח, כפי שקראו לזה, משרד האנרגיה. והוא אמר, אני רוצה שאלישע ייסע איתי, כי אני לא בקיא בפרטים. ואז נסענו, הודיעו לנו ביום שישי, נסענו בשבת, באנו ביום ראשון, לישיבה הראשונה, עוד עם הג'טלג, אומר משה דיין, אני לא יודע למה מודעי לא בא פה, למה באתם אתם, אבל אם אתם בגלל הנפט הולכים לדפוק לנו את השלום, אז יותר טוב שתחזרו הביתה. זה מספר אחד. עזר, סגן המשלחת, אומר, אני מכיר את אלישע כבר 30 שנה, ואנחנו ביחסים טובים, אבל אם הוא יעשה לנו בעיות עם הנפט, אז היחסים בינינו יתקלקלו. גמרנו את הישיבה, אומר לי, יוסי ורדי, אין לנו בעיה עם המצרים, יש לנו בעיה עם היהודים. אבל נחלק את העבודה. אני הולך לעבוד על אליוקים, ומשה דיין, אתה קח את החבר שלך ותרגיע אותם. זה דבר אחד. אחרי כמה ימים אומרים לנו, בינתיים היינו יושבים, לא עשינו כלום, אחרי יומיים, שלושה, אומרים לנו, באה משלחת מצרית לדון בענייני נפט. שני אנשים. ואז הם מגיעים לאותה ישיבה ומדברים, ו... דיונים מאוד פורמליים, לא ענייניים, לא תכליתיים, לא זה. ואז אומר יוסי ורדי, כשנגמר הישיבה המשותפת, הוא אומר, אתם יודעים מה? אנחנו הרי גרים בקומה 10, גרנו במלון מדיסון. ואתם גרים בקומה 9, בואו ניפגש מחר לארוחת בוקר, או אצלנו או אצלכם, ונדבר בשקט בינינו, נראה איפה הבעיות, ונגבש איזושהי הצעה. ונוכל לבוא לישיבה, כל אחד יציג את הבעיה שלו ולא צריכים את כולם שם בתוך העסק. אתה יודע מה? ראש המשלחת, דוקטור אלייסי, אמר, בסדר, אבל אתם תבואו אלינו. באנו אליהם לארוחת בוקר במלון, הזמינו ארוחה לחדר, מאוד נחמד. ואז דוקטור אלייסי, הוא היה
ראש תעשיית הנפט המצרית, אומר, פותח, אני מתמצאת, אומר, אתם לא רוצים שלום ואתם לא רוצים הסדר, ומה שמעניין אתכם זה לפתח את האימפריה שלכם מהנילוס עד הפרת. הוא היה קודם נציג בסוריה, והוא היה מאוד קיצוני ומאוד... יוסי כמובן לא נשאר חייו, אז הוא אמר לו, אתם ככה ואתם ככה, וזה ישר התחיל ב... נקרא לזה באגרופים מילוליים. אני מבקש רשות דיבור, ואני אומר, אתם יודעים מה, זה מעניין מאוד לשבת להקשיב לשניכם. אבל מה שיש פה, שאף אחד לא מקשיב לשני ומדבר בסיסמאות של פעם. אנחנו לא מדברים על שאיפות ישראל או שאיפות מצרים. יש מישהו החליט שיש, מדברים על שלום, ויש נושא של נפט, וצריכים לדבר על הנפט. אז בואו נקשיב אחד לשני ונדבר על הנפט, ולא נדבר ברומו של עולם. ואז יושב שם אחד, דוקטור אברהים ברקוקי, שהוא היה גיאופיזיקאי, דוקטור אלייס היה מהנדס נפט, הוא היה גיאופיזיקאי וגיאולוג. הוא אומר, אני מסכים עם מיסטר רוי, אני חושב שכוונת הישראלים זה לשלום. אז אני אומר לו, מה עושה אותך לחשוב שכוונתנו שלום? אז הוא אומר, יש לי חבר שגדלנו ביחד, כשהיינו ילדים עם משפחות עניות, הוא עשה קריירה צבאית, ואני הלכתי לקריירה בתחום הנפט והגיאולוגיה, ואנחנו יותר מאשר אחים. ואיך הוא אמר לי, and he was visiting with you, and when he came back, he told me that you would like to have peace. אמרתי לו, מה זאת אומרת visiting with us? Either he was a spy or a prisoner of war. אז הוא אומר לי, he was a prisoner of war in what you call the Six Days War. הופה, נפל לי הסימון. הוא אומר, הוא היה גנרל והוא היה נספח צבאי בקנדה. הוא מספר על החבר שלו. ואני, הסימון נופל ואני מתלבט. מה אני עושה? אני מורים את הטלסקופ או לא? ואז אני אומר לו, תגיד לי, שמו במקרה אחמד מדחת פאמי? אופה, ראית תקרה נופלת למישהו על הראש? ועוד הוא מספר לי, וזה הנקודה החשובה, שכחתי להגיד, הוא מספר שהוא ניצל, הוא נפצע והוא ניצל על ידי קצין שלכם, שטיפל בו אחר כך יפה וביקר אותו וכולי. אז הוא אומר לי, כן, איך אתה יודע? אמרתי לו, אני הקצין. אז הוא אומר לי, אתה איש נפט או איש צבא? אמרתי לו, אני בשריון, והצבא שלנו צבא מילואים, ואני הייתי שם, זה הכל, ויש כללים, כללי מלחמה, ואז, מכיוון שאני, הוא נפצע ואני טיפלתי בו, ראיתי לחובתי לבוא לבקר אותו כל פעם במחנה השבועי. אז הוא פונה לבוס שלו, אומר לו, you see? אתה רואה? וזה פתח את הכל. גמרנו, הם היו רק יומיים והם נסעו. ואחר כך הגיעו להסדרים והקימו, אחרי שנחתם ההסכם, באותו תקופה, בפגישה הזו, ב-78 לא הגיעו עוד להסכמה עם המצרים, העסק התפוצץ בגלל נושא הנפט, ואחר כך הגיעו להסכמה, ואז הקימו ועדה בילטרלית, שאני הייתי חבר בה בראשות דוקטור אלעזר ברק מצד אחד, והיה שם מצד המצרי אינג'ינר שאוקי, וגם דוקטור ברקוקי היה שם חבר. ויום אחד דוקטור ברקוקי לא הגיע לישיבה, ואני שואל, היה לנו
כל שבועיים היה לנו ישיבה, פעם אצל המצרים, פעם אצלנו, באתור, או באבו רודס, או בקהיר, לפי המצב. לא הגיע לישיבה, אני שואל מה קרה, אמרו לי, הוא חולה, הוא חולה, הוא בית חולים בלונדון, עבר ניתוח. לא שאלתי מה, עליתי, כשעליתי לתל אביב, צלצלתי לחברים שלי במשרד, מישהו בלונדון אמר, תשמע, בבית חולים, שם זה וזה, יהיה זה וזה, תשלח את הזר פרחים הכי גדול, אני אדאג את השלום, שלח את הזר פרחים הכי גדול, לזה. אחרי כמה ימים אני מקבל מכתב, מי? אחמד אברהים ברקוקי, יש לי אותו עד היום, מלא התרגשות, ואחר כך כשב-81 הייתי במצרים, ניסיתי למצוא אותו, והסתבר שהוא מת. זה היה לו סרטן והוא נפטר, הוא אחר כך לא בא לישיבות ואמרו לי שהוא מת. אבל כשהייתי במצרים פגשתי בבית הכנסת אבן עזרא מדריכה אחת שלמדה אגיפטולוגיה, מסתבר שהייתה הבת של אחמד מדחת פעמי. ולא הזדהיתי בפניה. היא אמרה שאבא שלי, היא אמרה, יש לי קשר לישראל, הבעל שלי היה טייס במלחמת יום כיפור, ואבא שלי היה שבוע אצלכם בזה וזה וזה, ודווקא טיפלו בו יפה. עם אברהים ברקוקי אני נפגשתי לפני הישיבה, נסעתי יום אחד עם יצחק מודעי לקהיר, ובישיבות היה אברהים ברקוקי והוא חיכה לי בשדה התעופה והיה בינינו יחסים, אבל בהמשך הזה הוא נפטר. עכשיו אני אספר לך עוד קוריוז קטן שקשור עם כל המגעים האלה. בפגישה הראשונה שהייתה לנו הוועדה הביליטרלית הזו, אז נסענו עם מודעי לאבו רודס, ואחר כך דוקטור אלייסי נסע איתנו לאתור. ואז אומרים לי, באנו עם שני מטוסים שלנו, שאנחנו באים אליהם לשדה התעופה באבו רודס, אחר כך טסים אלינו לאתור. אומרים לי שיהיו 10 עיתונאים וצריך להכין ויזה קולקטיבית, הכנתי ויזה קולקטיבית עם שמות. באנו לאבו רודס, קיבלו אותנו מאוד יפה, וישר אומרים לי, אתה היית מנהל פה. עוד לא הגענו לזה, אפרופו אני מספר לך, נגיע לזה. אתה היית מנהל פה, כן. מה אתה רוצה לראות משהו וזה? אמרתי, אני רוצה לראות את המשרד שלי. ואני רוצה לראות את האיטלקים שעבדו איתנו, שנשארו לעבוד איתכם. על המקום הביאו אותי למשרד מנהל השדה, ואני ראיתי שהוא שינה את את הקירות. שאלתי אותו, מה זה? הוא אומר, הצבע שאתה השארת לי, צבע תכלת, לא היה אהוב עליי, שמתי את הפטים. אבל אני פחדתי, כי אנחנו השארנו שם זה, ואחרי כמה זמן זה הפסיק לעבוד, אז לא ידענו למה. הם לא גילו את זה, אני רציתי לדעת אם הם גילו, הם לא גילו, הוא פשוט החליט. זה, ואז הטפטים אטמו את העניין. אז זה, עכשיו האיטלקים סידרו אותם בשורה, כשיצאתי מהמשרד, או סניור אלישה, או סניור אלישה, והם התחילו, התרגשו נורא, וזה היה ממש מרגש. ואז אומר לי, השדה אומר, מה אתם עשיתם לגג של חדר האוכל? זה לא כמו שאתם, כמו שאנחנו. אנחנו בנינו שם גג חדש, אומר, עבודה מאוד יפה. נסענו לאתור, מגיעים למטוס. אני אומר, טוב חברים, כל אחד, שם עיתון ושמו, ויזה קולקטיבית, אני צריך להשיג. דממה. אני חוזר, דממה, אמרתי, טוב, אלה עיתונאים כמו שאני רקדן בלט. כולם אנשי ביטחון, הם לא יודעים מה להגיד.
אני אומר להם, תראו, אנחנו לא יכולים לעלות, יש לי ויזה קולקטיבית, אני צריך, ואז פתאום ניגש מישהו ואומר, אני am General Abd al-Aziz al-Masri, the nominated governor of Al-Tur. What is the problem? אני אומר לו מה הבעיה, ואני רואה שהוא נבוך. אני לוקח אותו הצידה, אני אומר לו, שמע, אני לא מכיר אותם, ואני לא מכיר עיתונים במצרים, תן לי 10 עיתונאים ו10 עיתונים, לא אכפת לי איזה. הסתכל עליי עם חייך, קלט, קיבלנו. מגיעים לאתור, אנחנו לוקחים אותם לדוברה בים, מסבירי, אחר כך אוכלים ארוחת צהריים, ואני יושב מול מישהו, שכשנסענו לאונייה בים, ראיתי שהוא מגייס את הבדואי שעבד אצלנו על הספינה. נסענו על ספינה כזו, והמרחק, הוא היה פה, ואני הייתי בערך פה, ואני ראיתי ישר איך הוא מגייס אותו. טוב, באותו יום כבר בבסיס של היחידה כבר ידעו, הפכו אותו לכפול, זה ברור לך. אבל אמרתי, זה עיתונאי מאוד חרוץ. ישר גייס אותו. ואז לארוחת צהריים התיישבתי מולו, ואז הסגן שלי אומר לו, אתה יודע, אלישע, שהוא המנהל שלנו של הפרויקט, הוא מדבר ערבית. אז הוא אומר לי, אתה מדבר ערבית? אני אומר לו, קצת. מאיפה? אמרתי לו, אני מתקופת המנדט, היו 3 שפות רשמיות. למדנו בית ספר ערבית, זה אגב נכון. למדנו בית ספר ערבית. אני אומר לו, ומה אתה? אתה הרי לא עיתונאי. בשאר שמתי לו. אז הוא אומר לי, I am the security officer of Bordes. Very nice indeed. Welcome. נחמד. אני מגיע עם מודעי לקהיר. כמה זמן אחרי זה? מטוס חיל האוויר עוד לא היה השלום הסופי, אלא זה הכל היה דיבורים. לוקחים אותנו לחדר VIP, את מי אני רואה? את מחמוד. אני אומר לו, מחמוד, what are you doing here? You are the security officer of Bordes. What are you doing here? ואז הוא אומר לי ככה, יא סייד אלישה, איפה אתה אני? בעברית. הבנת? תשמע אלישה, אנחנו צריכים לסגור, אבל אנחנו עוד לא...